תשמע מה שבקרנץ שלך. אתה נשאר פה? אתה מתחיל עם כדור, בסדר? אלן, מה שלומך? שבת שלום. קטעי, ביי! הוא מאמן. דברי! מה זה? תן גול, מה זה? בא! אתה רואה, לשם הם בכלל לא משחקים, האמצע. קטן, קטן! מה? פתח אותם, פתח! אלה, קרוב, קרוב! אמצע! כדור הזה הולך לרשת! 1-0! שתם עולמי. דבי! פנדל! יש פנדל! למה אתה נותן אדום, למה? למה? פשוט תת כדור מלא! זה כל פס שלו הכדור הולך להיות! לא, אי אפשר לשחק ככה, אי אפשר כל שנייה! כל דבר סתם, תראה! תראה, אשור יקרה כזה! כדור הולך! תקשיב, הילד מטומטם! אל תגיד לי מה הוא אמר, הבנתי לבד! מי גול? או לא! ילד מטומטם, תאמין לי! או לא! תן תרבי, תן! לא רוצה, אני רוצה לתת גול! מורטי, די! מי הם? בית"ר ירושלים? הם נוגעים ביד ואתה לא שורק לנו! נשמע, הכל בסדר, הכל בסדר. עדפה, הבנתי, אז די! מה, כל נגיעה אתה שורק פאול? הכל בסדר, ברוך השם. נכון. לא בעדתי. בעדת. למה נתתי פיצקלח כזה? צא, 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 צא! צא! מגעתי בכדור קודם! בכדור, תסתכל! רגע! פגעתי בכדור? מה? פגעתי בכדור? איך? 90 דקות ותוספת זמן של פציעות. והכדור נכנס! דוי סלפי. אתם רוצים תמונה? הלאה, תמונה. תמונה, חבר'ה. תשמע מה שבקרן שלך.